יש לנו שמחה גדולה להיות בציון של רבי מנחם מנדל מרימינוב. רבי מנחם מנדל מרימינוב, קודש קודשים. הסבא רבי מאיר אבוחצירא היה חוזר ושונה ומדבר תורות מרבי מנחם מנדל מרימינוב. ברוך השם, זכות עצומה ביותר. רבי יואל, שהוא קודש קודשים, מלאך השם צבקות. קדושה, יראת שמיים, מעלות, עבודת השם, דבקות עצומה. ברוך השם זיכה את כולנו להיות היום בקבר של רבי מנחם מנדל מרימינוב. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן סייעתא דשמיא, והאור הגדול של היום הזה ישפיע שפע גדול. האח האהוב והחביב רבי מנחם הצדיק, שרבי מאיר אבוחצירא קרא לו על שם רבי מנחם מנדל מרימינוב, שזה זכות עצומה, זכות עצומה. הקדוש ברוך הוא ייתן לרבי מנחם הצדיק אור גדול, שמחה גדולה, ישועה גדולה, וסייעתא דשמיא גדולה. רבי מאיר אליהו הצדיק, שישמור אתכם ויברך אתכם, כל האנשים הצדיקים, האהובים והחביבים. זכיתם זכות עצומה, זכות גדולה, להיות היום במקום הקדוש הזה, ועוד בדרך לרבנו הנועם אלימלך, שידוע שכל צדיק המעלה שלו גדולה, אבל על הנועם אלימלך כתוב שיום הפטירה שלו נמצא על הציון שלו, על הקבר שלו. ידוע שרבי מנחם מנדל מרימינוב היה יסוד גדול של הפרנסה. יסוד גדול, 22 שנים הוא כתב פירוש על פרשת המן, על הכוח של הפרנסה שבפרשת המן. 22 שנים הוא ישב ולמד והתפלל על כלל עם ישראל על הפרנסה. ומסופר במנחם מנדל מרימינוב שבזמן שהוא היה יושב וכותב את הפירוש על הפרנסה, לא היה אדם שהיה חסר לו פרנסה. כל אדם שהיה הולך לשוק למכור סחורה, לא משנה מה הסחורה, היה מוכר את הסחורה. היה מסופר והיו אומרים שגם אם לא היה מי שיקנה סחורה, הקדוש ברוך הוא היה שולח מלאכים שיקנו את הסחורה לאנשים, שאנשים יישארו עם הסחורה. רבי מנחם מנדל מרימינוב נותן הבטחה ואומר שגם אם יעבור 100 שנים לפטירתו, או כמה שנים שיעבור מפטירתו, הוא נותן הבטחה שידליק נר לעילוי נשמתו, הוא ישתדל בשמיים בשביל אותו אדם לפרנסה ולכל עניין שצריך. עם ישראל באופן כללי צריך פרנסה. עם ישראל באופן כללי נמצא בזמנים לא פשוטים. ובעזרת השם זכות רבי מנחם מנדל מרימינוב, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע על כולנו שפע גדול. שפע של אורה, שפע של פרנסה, שפע של סייעתא דשמיא גדולה. נזכה בעזרת השם לנחת ולכל הטוב. בעזרת השם כולנו בזריזות וזהירות ובאיחוד גדול ולא בפיצוי, נרוץ מהר לציון של הנועם אלימלך לפני שישקע היום, ובעזרת השם זכות רבנו הנועם אלימלך מליץ יושר על כולנו, שנזכה לישועה והצלחה גדולה.